כל עם השם, בארץ ובעולם, בואו נתארגן יחד לקרוא להשם בערב ראש חודש ניסן, איש איש בביתו. ישנם כבר יוזמות מקומיות בימים האחרונים, שפעילים אכפתיים בשכונות שלמות ברחבי הארץ, ארגנו שאנשי השכונה יוצאים למרפסות בערב, ומקבלים עליהם יחד מלכות שמיים בקריאת פסוקי שמע ישראל והשם הוא האלוקים. כעת נתאחד כולנו להכריז באותה שעה על קבלת מלכות שמיים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, השם הוא האלוקים, אנא השם, הושיע נא, ונקדש שם שמיים כאיש אחד, בלב אחד, ביום רביעי השבוע, ערב ראש חודש ניסן, בשעה 6 בדיוק, ומיד אחר כך כל אחד מאיתנו ישתדל לקבל עליו איזושהי קבלה, ויבקש בתפילה על עצמו, על משפחתו, על כלל ישראל, על העולם כולו, שהשם יתברך יגאל את כולנו גאולת עולם. אינה דומה קבלת מלכות שמיים ותפילה של אדם אחד לקבלת מלכות שמיים ותפילה של כל עם ישראל בשעה אחת כאיש אחד בלב אחד. שהשם ישמור את כולם ויצילנו מכל פגע ומכל נזק ומכל מגפה, ושנזכה במהרה לגאולה שלמה בחסד ורחמים, אמן ואמן.